שלום לכולם, הריקוד במסילה לבאר שבע, ריקוד של איציק סעדה, אני גל טריקי, פנים מרכז המעגל, על קו המעגל, צימוד בפתיחת צימוד, גב אותו דבר, סיכול חילוף 3, 4, 5, 6 והחלק חוזר, צימוד, צימוד וגב אל גב, סיכול חילוף 3, 4, 5, 6, 7, 8, קטע שני פנים למרכז, הצידה לאחור הנף, הצידה לאחור הנף, הנף 2, 3, 4 והחלק הזה חוזר שוב. הציד אחורה הנף, הציד אחורה הנף, דלק 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. על קו המעגל עקבים, 1, 2, 3, סיבוב מצד לצד, ובחזר אנחנו עם הפנים מצד שני אותו דבר, עקבים, 1, 2, 3, 4, כתף ימין למרכז, צעדה התימנית נטר, סיבוב החצי שמאלה, עד שכתף שמאלה מרכז, נכנסים, סיכול חילוף, 3, 4, 5, דלק, סיכול חילוף, 3, 4, דלק. כמו הקטע השני, יש לנו הציד האחור הענף, הציד האחור הענף, דלק, 2, 3, 4, 6, 7, 8, רק פעם אחת. רצים על קו המעגל, 1, 2, 3, 4, סיבוב, משקל, משקל. רוץ, 2, 3, 4, סיבוב, משקל, משקל. במקום, סיכול, דלק, סיכול, דלק, סיבוב להרים ידיים, סיבוב להרים ידיים, והריקוד מתחיל מההתחלה. בסוף הריקוד, החלק של הרמת ידיים, חוזר שלוש פעמים, לאט. במסילה לבאר שבע. תוהים הגמלים מול שקשות גלגלים אל אורחת הקרונות במסילה ותוהים הגמלים מול שקשות גלגלים אל אורחת הקרונות במסילה תוהר הקטר מוצח השיר והמותר המדבר בהדו ניצב אברהם בפתחה של העיר ודגלו העיר רק בידו אור מדבר כי הזמר נושן קוראים גיא גבע אל מול החמה במרום טו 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 עונה הרוח פורצים הפסים לדרום פורצים הפסים לדרום שר הקרון אל אדני הבטון הגדול בראשית עתיקה שוב פוגשים הפסים גלגלים כועסים ומחדשים פריטחים בנשיקה כחרנים הקרונות מול שקשור הקרונות שיר הלל הסתמה מוריקה כחרנים הקרונות מול שקשור הקרונות שיר הלל הסתמה מוריקה דוהר הקטר ופוצח בשיר ועונה המדבר בהדו ניצב אברהם בפתח של העיר ודגלון העיר הקרק בידו אור מדבר כי הזמר נושן שב אל בבאר שבע קוראים גיא גבע אל מול החמה במרום טו-טו-טו עונה הרוח פורצים הפסים לדרום פורצים הפסים לדרום